בגימות ואישק, כתבה ריקי זקן. אישק ובגימות נפגשו בגן החיות. בגימות פתח פה גדול, אמר לאישק, הבט את שיני מנקה הציפור. אני היפופוטם שמח ונקי, קפץ לנהר ובו שחק איתי. אישק צחק, אי-אה, אי-אה, נער, אני חמור הפוחד ממים נורא. אוכל רק לקחת על גבי את הציפור, פי קטן ויודע רק לנאור. אישק צחק, אי-אה, אי-אה. בגימות את אישק שאל, כיצד להיות חברים מוכל? אנחנו כל כך שונים, כל אחד מאיתנו אוהב לעשות דברים אחרים. אישק שאל את בגימות אילו דברים הוא אוהב לעשות. ישבו השניים, חשבו דקותיים. בגימות היפופוטם שאוהב להיות במים, ואישק החמור האוהב אי-אה לנאור. החליטו השניים לשאול את הציפור. יצאה הציפור מבין שיני בגימות, התיישבה על גבו של אישק החמור. אמרה הציפור במלוא מקור, חבריי, זה פשוט מאוד. שניכם יודעים לשמוח ולצחוק, עשו זאת יחד, אינכם זקוקים לעוד. בגימות ההיפופוטם לחמור אישק הוא נשק. נשמח ונצחק, זה אכן כיף של משחק.